זה לא... אז כשהתחלתי לקרוא את אקזודוס, ספר אקזודוס, אז קראתי, היה ספר כזה אקזודוס, קראתי, וכל פעם הייתי מספרת לה קצת, אישה, את מה התלהבה? הלכה לי, קנתה את הספר. אז היא אומרת, את יודעת מה? לא נהניתי מהקריאה, מה שזה, כמו, איך שאת סיפרת לי, את מספרת כל כך יפה. שנהניתי מאז, מלשמוע איך שאת מספרת מה שמהקריאה שקראתי. לגמרי, את מספרת מדהים. בשביל זה, אם אני כותבת שיר, אני, לי, אתה, לא אמרתי, אני מקריאה. וזה, כשנכנסנו פה לבית, אתה מכיר ואני, יודע, יושבת אני במרפסת, אתה מכיר? יושבת אני במרפסת. לא, זאת היא חברה, המורה שלו חברה מגינה לזה. יושבת אני במרפסת, מתבוננת בנוף היפה, רוח קרירה את פניי מלטפת, ולוחשת לי מילות אהבה. איפה היית עד עכשיו? חיכינו לך שנים רבות, ועד בושש לבוא, ובכל זאת באת. וכל שמחה אני שהגעתי למקום שחלמתי תמיד, כי כאן כל פינה ופינה מקרינה שלווה אלוהית. זה כתבתי לפני 10 שנים. וואי, ממש יפה. כשנכנסנו לפה לבית, כשאמרתי את זה לרופאה, היא אומרת, מתי כתבת? אמרתי לפני 10 שנים. היא אומרת, כל כך יפה. זה יפה? לגמרי. כן? אמא, את מאוד כישרונית. יש לך ידיים זר. אני מה? כישרונית. אני יודעת. גם את יודעת לספר סיפורים, גם את כותבת יפה, גם את מבשלת מדהים. הפעם הזאת שכתבתי לנכדה של אחת, של זוג אחד, שאנחנו משחקים, לא, אל תקליט את זה. אני רק אגיד לך כמה מילים, מה שהתחלתי. טוב, אז אני לסגור את ההקלטה? מה? לסגור? לא, אל תדליק. לסגור את ההקלטה? כן. טוב. אז